אז ביבי היה אכן פקוד שלי, ואני לא רוצה לראות את ביבי בכלא, אבל זה נגמר. יש לך ביבי שתי דרכים, ועליך לבחור ביניהם. אחד, להורות על חקירה של כל פרשת הצוללות בכלי השייט, תיק 3000, ובמקביל להשקיע את כולך עם מיטב עורכי הדין כדי להוכיח חפותך בבית המשפט. ויש לך ברירה אחרת, להיגרר לשם בצורה מבישה, או אולי לא להיגרר, שאנחנו נגרור אותך לשם בצורה מבישה. ואני קורא לביבי לבחור בדרך הנכונה. ודבר אחרון אליכם, אני חושב שהיוזמה הזאת היא חשובה. נורא פשוט לבוא ולהגיד לא היה שום דבר, לא קרה שום דבר. הוא ממשיך לומר את זה גם על פרשת הצוללות, כפי שהוא אמר את זה על אותן פרשיות שכרגע הוא עומד לדין. והוא יעמוד גם לדין על הנושא הזה של הצוללות, זה לא יעזור לו. כי יש פה יותר מדי נעלמים, יותר מדי שחיתויות, ויותר חשוב מכל, אין הסבר. אגב, גם את ועדת וינוגרד, הממשלה דאז לא רצתה להקים ועדת חקירה. לא רצתה לעמוד במבחן של גוף אובייקטיבי ציבורי על מעשיהם או על מחדליהם. הציבור לחץ על הנושא הזה, ורק בלחץ הציבור נקבעה ועדת וינוגרד. גם את הוועדת החקירה לנושא הצוללות יהיה בלחץ של הציבור, כי הממשלה, כפי שכבר ראיתם עד עכשיו, פשוט נמנעת מכך, ולבושתנו הרבה גם אנשים שחלקם ודאי אנחנו בחרנו באדם נעלמו מתוך הכנסת על מנת שלא תעבור החלטה על הקמת חקירה של נושא הצוללות. מה קרה במקרה הזה של ראש הממשלה שלנו? להפתעתו הרבה, כך הוא טוען, הוא לא ידע שהאיש הקרוב אליו ביותר, בן דודו, עוסק בחובן מלא ברכישת הצוללות, בתשלומים וגיבוי של מי שנחשב למושחת בתוך העשייה הזאת, והוא טען לא ידעתי. באמת לא ידעת ביבי. דברים יותר פשוטים ידעת, גם את זה ודאי ידעת, ואתה מסתיר את זה מכולנו. הדבר השני, יש לו עוד בן דוד, נחשב כאח לו. וראה איזה פלא, הבן דוד הזה העסיק אותו לתקופה קצרה על ידי מתן מניות בחברה של ייצור פלדה שמספקת את הפלדות לתוך חברת טיסנגרופ, ושם עוסקים בצוללות, ומיד אחרי זה הוחלט גם לבצע שם את אותם כלי שיט במקום בדרום אמריקה, בדרום קוריאה, לעשות את זה גם כן בטיסנגרופ, וכל זה מתוך אינטרס ברור של הבן דוד וכנראה גם של ראש הממשלה. איך אנחנו יודעים? באותו רגע שהבן דוד לקח, קנה ממנו את המיות החזרה וגרם לו להתאשר במיליוני שקלים באפס זמן על שום